בחירות 2009. לאחר ספירת כלל הקולות, הנה הן תוצאות האמת. גבירותיי ורבותיי, הבלתי יאמן קרה. המועמד המוביל בסקרים, ראש הליכוד, בנימין נתניהו, הפסיד על חודו של כל אחד בלבד. סוכנויות הידיעות מעבירות לנו את התמונות אשר זורמות מן העולם הערבי. בעקבות החשיפה באינטרנט, הותר כעת לפרסום שמו של האדם שלא הלך להצביע. צריך לקום ולעשות מעשה. הלכה לנו המדינה בין הידיים. תתעוררו. הנכדים שלנו ישלמו על זה. אנחנו מצטרפים עכשיו בשידור חי לנאומו של נשיא איראן מחמוד אחמדינג'אד במסר מיוחד לעם היושב בציון. برای ثبت در عظمت‌های مردم لرستان و خرم‌آباد یک سوال بکنم از شما. به من گفتند אכן תמונות קשות, ונעבור כעת לתגובות ברחוב הישראלי. בושה, פשוט בושה, אני מתביישת. ברמה העקרונית אדם אגואיסט. זה אגואיסט, למה להצביע זה בשביל לחיות, בשביל שיהיה לנו את המדינה. מהות הדמוקרטיה, מהות ההצבעה. אני התביישתי באופן אישי, כן? כן? ולידיעה שהגיע זה עתה, למעלה מ-30 רקטות נחתו לפני זמן קצר בערים אשדוד ואשקלון. חמאס הגדיל את טווח הירי, ולראשונה מספר גרדים משופרים נחתו גם בעיר כפר סבא. המשבר הכלכלי פוגע בבנקים הגדולים. שני בנקים כבר הודיעו על... אנחנו נאלצים לקטוע את המהדורה. דובר צה"ל מוסר מפי גורמי מודיעין בכירים. תוכנית הגרעין האיראנית הגיעה לנקודת העל חזור. פיקוד העורף מורה לכלל התושבים לרדת מיד למקלטים. אנחנו נשוב ונעדכן.